לכולם וברוכים הבאים לאיפור פאזל שלי לפורים. לקחתי השראה מהמהממת הזאת ששמתי לכם כאן בצד. את האיפור שלי אני מתחילה כמו איפור ביוטי רגיל, אני פשוט מורחת מייקאפ וקונסילר להערות. אני עושה הצללות עם הסטיק הזה של בנפיט. ועכשיו אני פשוט מקבעת את ההערות שלי עם פודרה שקופה. אני עוברת לקיבוע הצללות ואני משתמשת כאן בעצם בסוג של סומק ורדרד של בעיניי, ואיתו אני מקבעת את הצללות שלי בצדי הפנים. לשאר הפנים אני משתמשת בהולה של בנפיט. אני חוזרת לצבע הזה של בעיניי ומניחה אותו בעצם בשקע העין, מטשטשת אותו לכל אורך השקע, גם לזווית הפנימית וגם לזווית החיצונית, לאורך כל השקע. עכשיו אני לוקחת צללית סגולה של מק וגם אותה מטשטשת לאורך השקע. אני משתמשת כאן בסומק של מק שיש בו את הצבעים שאני צריכה, ובאמת רציתי להראות לכם שאפשר להשתמש גם בסמקים אם אין לכם את הגוונים האלה בצלליות. אני עוברת לפלט הצמקים של רבולושן וגם אותה מטשטשת לשקע העין. עכשיו אני חותכת את האף שלי באמצעות הקונסילר הזה של טארט. ואני לוקחת צללית סגולה כהה מפלטה של מק שאני הרכבתי, כל צללית סגולה תעשה את העבודה. ואני מחלק את האף לשלושה חלקים, כשבחלק החיצוני יש את הצבע הסגול הכהה, לאחר מכן יש לנו את אותו צבע ורוד שהתחלתי איתו, ובמרכז אני משאירה מקום בעצם לצללית שהיא קצת יותר בהירה, קצת יותר קופצת לעין. אני נעזרת המון במנקי המברשות הזה של ביוטיקר שעוזר לי לנקות את המברשת שלי במעבר מגוון לגוון. עכשיו אני לוקחת את הצללית שהתחלתי איתה של מק ואני מטשטשת את הגבולות. לקחתי שלושה פיגמנטים של מק, הרגשתי שזה לא מספיק פופ, קופץ לעין, ואני עוברת על אותם דברים שעשיתי מקודם פשוט עם פיגמנטים שזה קצת יותר חזק. אני מטשטשת את אותם צלליות גם לעפף התחתון ומדביקה ריסים. לאחר מכן אני מניחה טיפונת מסקרה, ועכשיו אני עוברת לגבות שלי. שימו לב, אני מסרטטת אותם עבה במיוחד ועם צבע כהה. אני מניחה עיפרון שחור בקו המים ולוקחת את הצללית הזו של ניקס. זה בעצם שימר ואני מניחה אותו בכל האזורים הגבוהים של העיניים. עכשיו אני עוברת לצבעי מים, אני לוקחת את הצבע הלבן ומציירת לי מין שערות בתחילת הגבה. ומתחילה ליצור קווים, זה סוג של פופ ארט, כמו שעושים בעצם קומיקס, אז אני יוצרת לי קווים כאלה שבפנים. שימו לב, צבע שחור זה בעצם עוזר לי לעשות צל, וצבע לבן עוזר לי לעשות הערות. עכשיו אני מתחילה ליצור את הפאזל שלי, הצד הזה לא יצא בדיוק כמו שרציתי ולכן בסוף הוא הפך להיות צד עם דם ולדעתי יצא הרבה הרבה יותר מגניב, אז רק רציתי שתדעו שגם אם משהו לא הולך לכם, לא נורא, זה פורים, הכל אפשר לתקן. אני לוקחת צללית שחורה ובעצם אני מעשנת טיפונת, יוצרת הצללות. שמתי לב שהייתי צריכה להתחיל עם עיפרון ולא עם צבע מים ישר, בגלל שזה בעצם אחרי זה גם דוהה וגם יותר קשה לעבוד עם זה, אז תלמדו ממני ותעשו את זה להבא. עכשיו אני עושה הערות עם הגוון הלבן יותר. אני לוקחת צללית בהירה מפלטה של יוסי ביטון, צללית בצבע לבן, ועושה איתה עוד פעם הערות בכל הפנים, כי שמתי לב שבתמונה המקורית יש לה קצת יותר הערות ממה שלי היה. כל המשחק הזה של אור וצל בעצם יוצר את התלת ממדיות הזאת שאנחנו מחפשים באיפור פורים. עכשיו אני בעצם עוברת לעיפרון, כמו שאמרתי לכם, אני כל שנייה מסתכלת אחורה כי אני פשוט מסתכלת על התמונה והיא נמצאת מאחוריי. וכן, אני מציירת את כל החלקים של הפאזל, עושה צללות, חוזרת ממש על אותם שלבים. ולאחר מכן כמובן גם הערות, כי אחרי כל צל באור, תזכרו את זה. ואחרי זה אני עוברת עם הצבע מים כדי בעצם להעמיק את הגוון של השחור. עכשיו אני ממשיכה לצייר את הפאזל על כל הפנים שלי, העברתי את התמונה קדימה כדי שאני לא אצטרך כל שנייה להסתובב, אבל כן אני בעיקרון פשוט מציירת את חלקי הפאזל כמו שמצויר אצלה. אז תעבדו לאט, תעבדו בזהירות, בעצם כשאתם עובדות עם עיפרון זה הרבה יותר סלחני אז אין לכם מה לדאוג, אפשר לתקן הכל.
רק אחרי שאתם מרוצות ממה שיצא, אתם יכולות בעצם להתחיל לעבור על זה עם צבע מים שחור, לעשות את ההצללות. הפעם עשיתי גם הצללות בגוונים סגול, כמו שיש לי בעיניים. טיפה יותר לתת לזה עומק ותלת ממדיות. אז בזמן הזה בעצם גם, כמו שאתם רואים את הצד השני של הפאזל שבסוף עשיתי ממנו דם, איבדתי אותו קצת מהצדדים, בגלל שרציתי להפוך אותו להיות מדמם, תכף תראו בדיוק איך אני עושה את זה. אני עושה הערות גם עם הצבע מים הלבן, כי זה פשוט יוצר לי הרבה יותר תלת ממדיות, ולא רק עם האבקה בעצם. אני עוברת לשפתיים שלי ואני משתמשת בשפתון הזה של קרליין, וזה בעצם בגוון 27, גוון חציל מהמם. גם בשפתיים שלי אני יוצרת סוג של פופ-ארט, ואני בעצם עוברת על המסגרת החיצונית של השפתיים עם צבע מים שחור, ועושה הערות עם צבע מים לבן. עכשיו אני עוברת ללטקס הנוזלי, ואני בעצם מניחה אותו בכל החלקים שאיבדתי עם העיפרון השחור. זה בעצם יעזור לי ליצור את הפציעה שלי. אני נותנת לזה טיפונת להתייבש ואני מדביקה על זה צמר גפן, ולאחר מכן מניחה על זה עוד טיפונת של לטקס. אחרי שזה מוכן אני עוברת על זה עם טיפונת מייקאפ כדי שזה יקבל את הגוון של האור שלי, ואז עוברת שוב על הסרטוט של הפאזל כי הוא קצת נמחק. ועכשיו אני בעצם מזיזה את החלקים האלה כדי שזה יראה כאילו האור שלי יוצא בדיוק כמו שרציתי. אני לוקחת דם קרוש ומניחה אותו בה. פתחים שבין לבין כדי שהפצע ממש ייראה אמיתי. ולבסוף אני מוסיפה גם דם נוזלי כדי לתת להכל הרבה יותר אפקט של כאבים, משהו שממש ממש כאב לי שהפאזל נכנס לי לפנים, כן? עכשיו אני מניחה שזה באמת כאב כשהפאזל נכנס לפנים, אז אני לוקחת צללית בצבע סגול ואני עושה איתה סוג של הצללות כאלה כואבות. אני לוקחת את הצבעים המטליים האלה של סקארה ואני מניחה אותם על השפתיים, ולבסוף נתתי טאץ' אחרון בעצם לכל התחפושת הזאת עם נצנצים ועם הגליטר של ניקס, ואני מניחה טיפונת בצדדים של הפאזל. אז תודה רבה שצפיתם בי, אני מקווה מאוד שנהנתם וניפגש בסרטון הבא. ביי!